בת כמה היית כשילדת? הייתי בדיוק בת 16 שילדתי. אבא היה עד שהייתה בת שבועיים. מתנדב מהולנד. רציתי לברוא אדם שיואהב אותי ללא תנאי. זה נשמע מאוד בודד. כן. זה קשה בלי וויסקי. רצה לקחת כוסית? כן. יאללה. קחי כוסית, תביאי לפה אפילו. אני אקח שלוק מצטפוזים. בית הילדים שהפך לגיהנום, בעצם אחרי שנים שהחרימו אותי, אז אני חיפשתי מה יחזיק אותי בחיים. מה ייתן לי סיבה לקום בבוקר. כל הזמן רציתי רק להיות אימא, להיות נאהב, ללא תנאי. כשאת אומרת, נכנסתי להיריון כי רציתי מישהו שיואהב אותי, לא התכוונת לאבא שלה שיואהב אותה, התכוונת לילד שיואהב אותך. רציתי אדם שיואהב אותי, שדרכו אני אוכל לתת את כל מה שלא קיבלתי. בואי נדבר רגע על הגידול של הילדה, בגלל שאנחנו כל הזמן פוחדים לעשות עם הילדים שלנו את הטעויות שההורים שלנו עשו. כשאת אימא בגיל 15-16, זה מסובך עוד יותר? זה קצת מרגיז שאת אומרת את זה. מה מרגיז? בגלל שאני לא מכירה אימא שבגיל 30 הפכה לאימא הפעם ראשונה, שלא עשתה טעויות. אבל זה לא מסע נורא כבד להביא לעולם ילדה שעל כתפיה מוטלת כזאת אחריות לעשות את אימא שלה שמחה? כן, ולמה את חושבת הביאו אותך לעולם? זה כי אהבו את אורית? לא, עוד לא ידעו מי זאת אורית. עוד לא ידעו מי את בכלל, הם עשו בשביל... לעשות ילדים זה אגואיסטי, זה תמיד מטעמים אגואיסטיים. אני רוצה מיני-מי קטן שלי שיהיה דומה לי בהכל, ויחשוב כמוני, ואני אהיה הקיבוץ שלו. זה... יש הבדל בין להיות אימא בגיל 16 לבין להיות אימא בת 30. יש הבדל. היה לך כיף? נהנית מהאימהות הזאת? כן, אני פרחתי. את יודעת מה? זה זרק אותי לגיל 16. כן, כל הבדיחות והצחוקים וההצגות והפרצופים. זה אנבל, כן, היא הצילה את החיים שלי. היא יודעת את זה? אם היא יודעת, זה אולי משירים. היא לא העיזה לשאות, היא שום דבר על זה, חוץ מפעם אחת באיזה גיל 5 היא שאלה אותי, אמא, אבא רע? וואו. והיא לא העיזה מאז לשאול. פתאום פונים אליי מהבית ספר שלה, שרצות שמועות ומדברים עליה ו... שמה? שהיא תוצר של... של אונס, שאנסו אותי וככה היא נולדה. וואו. אני באתי כל כך זועמת לבית ספר, ואז מה הסתבר? כשחקרנו והפכנו. נו. שזה היא בעצמה. היא בעצמה סיפרה, היא בעצמה האמינה בזה, והיא בעצמה אמרה את זה לחברה, וככה זה התגלגל. וואו. אני אמרתי לה, אנבל, את ההפך של אונס. את אני תכננתי אותך. אני חלמתי עלייך. אני ציירתי אותך שנים. אני תמיד אומרת שיש לי שתי בנות ובת. למה ככה את מנסחת? בגלל שזה סטטוס משפחתי שהוא רק שלי. אנבל הייתה כבר בת 14. ועזרה לי לחתל ולקלח. בייביסיטר חינם סידרת לעצמך, נכון? בייביסיטר חינם. זאת הייתה התוכנית. יצאה לי ילדה שגם הייתה בממרם וגם לומדת פיזיקה ומחשבים ותוכל להסתדר בלי להיות תלויה באף אחד. קיבלת את האהבה הזאת ללא תנאי? היא טיפלה בי כשהייתי חולה.
היא נזפה בי כמו שאימא שלי לא נזפה בי מעולם. כנראה שזאת אהבה. כנראה שככה זה.